Enchanted Forest, זה אני לא מכיר. אני מכוון לגרבנזו. That's not the way. כן, אבל הטרי האוז הוא בצד שמאל. אתה רוצה להגיע לטרי סוד? צריך להמשיך לשם. אם אתם הולכים לכאן, אנחנו לא נגיע לטרי האוז. נפנה שמאלה. אני יודע, לא, אנחנו נפנה שמאלה ואז נגיע לשם. אוקיי. אוקיי, גו. Okay, keep going. Small Eli, left. Eli says we have to go left. Okay, Leanne. Michelle?